שלום לכולם, פרשות אחרי מות קדושים, תשפ"ג, תקציר הפרשה אחרי מות. לאחר מות שני בני אהרון, השם מצווה על כללי הכניסה לקודש הקודשים, פעם בשנה ביום כיפור. קורבנות ובגדי קודש, הטלת גורל לשני שעירי עזים, אחד להשם ואחד משולח לעזאזל. קורבנות, קטורת מיוחדת, אז האדם ציווי צום יום הכיפורים, וכך מתכפרים עוונות עם ישראל. כמובן לא לשכוח לעשות תשובה. איסור כרת על זביחה בשדה, כלומר מחוץ לאוהל מועד. למעשה זו הרחקה מעבודה זרה שהורגלו אליה בעבר והייתה נהוגה אצל עמי האזור. איסור אכילת דם, איסור לנהוג כמנהגי הגויים ובחוקותיהם לא תלכו. איסור גילוי עריות בעיקר, וגם איסור עבודה זרה. ארץ ישראל בעלת קדושה מיוחדת ותקיא את המטמאים אותה. פרשת קדושים, מצוות שונות, קדושים תהיו, כיבוד הורים, שמירת שבת, איסור עבודה זרה, מצוות חברתיות, חקלאיות ואישיות, כמו התחשבות בעניים, לא לגנוב, איסור כתובת קעקע, איסור הונאת גר, איסור הונאה במשקלות, ועוד ציוויים רבים וטובים שעוזרים לבנות ולקיים חברה בריאה. נקודה למחשבה. ישנה חידה מפורסמת של האבן עזרא לגבי סוד השעיר לעזאזל, ובלשונו, ואני אגלה לך קצת הסוד ברמז, בהיותך בן 33 תדענו. מי שיודע תשובות מוזמן לשתף. הנה נקודה נוספת למחשבה. חז"ל סיפרו לנו שבגדי כהן גדול מחפרים. כל בגד מחפר על עוון אחר. למשל אבנת בד, דמוי חגורה, מחפר על הרהור הלב. הסבר אפשרי אחד הוא כי האבנת חוצץ ותוחם פיזית בין החלק העליון הרוחני והמחשבתי שלנו לחלק התחתון, הגופני יותר. השאלה שלי היא לגבי כתונת בד שמחפרת על שפיכות דמים. מה הקשר? תשובה אחת בסוף. פתגם מהפרשה. ביהדות לא מתעלמים מהשלילי, מתמודדים עם קיומו ונותנים לו מקום, רצוי קטן ככל האפשר. אז הנה פתגם, במחילה מכבודכם, מהצד הזה. לך לעזאזל. כמובן שבשעון ימינו יש לזה משמעות שלילית, אבל במקור, כאן בפרשתנו, יש סודות וטעמים עמוקים, שחלק מהמפרשים רק רומזים להם, כמו האבן עזרא והרמב"ן. אציג צג אחד מהפשט, שהוא כמובן חיובי. מדובר בסעיר עזים שמקבל בצורה כלשהי את כל עוונות עם ישראל ומחפר עליהם בצורה כלשהי. כל שנה עם ישראל מקבל הזדמנות לריסט, לחטאיו, יכול להתחיל מחדש, בלי משקולות כבדות, כדי שיוכל לבחור ולעלות מעלה. פרק י"ט כולו מלא בפתגמים ידועים, לא תלך רכיל, בצדק תשפוט, והדרת פני זקן, ועוד ועוד תהנו. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. כולם מכירים את ולפני עיוור לא תיתן מכשול. פחות מכירים אולי את ההתחלה של הפסוק, לא תקלל חרש. כמובן שזה לא רק כפשוטו, אלא גם סימבולי. אל תכשיל אדם אחר לצורך אינטרס כלשהו, למשל אל תיתן עצת אחיתופל כדי להרוויח משהו. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון. בזאת יבוא אהרון אל הקודש. פר, אייל, שני שעירי עזים. השם נראה לכהן הגדול ביום הכיפורים בזכות האבות, ולכן מוקרבים פר כנגד אברהם, שנאמר ואל הבקר רץ אברהם, איל כנגד יצחק, בעקדת יצחק, ושני שעירי עזים כנגד יעקב, שנאמר שני גדיי עזים טובים. מדרש ויקרא רבה שמצטט הכלי יקר. טיפ שני, דבר אל אהרון אחיך, וכי אנחנו לא יודעים שהוא אחיו. הרמב"ן כותב, שים לב, משה נכנס בכל עת. אהרון, למרות שהוא אחיך, מצווה ואל יבוא. יזהיר אהרון שלא ישרת אלא במקום אשר יצווה ובעת אשר יצווה. הכלי יקר כותב, לומר לאהרון שלא יסמוך על האחווה בבוא אל הקודש, וינהג במלוא הזהירות. דבר אחר, שלא יחשוב שמכיוון שהוא אחיו בנבואה, הוא יכול להיכנס כמו משה בכל עת, צריך להזהירו ביותר. תשובה אחת לנקודה למחשבה, מה הקשר בין כתונת בד בבגדי הכהן הגדול, המחפרת על עוון שפיכת דמים בעם ישראל? ישנה מספר תשובות. אחת היא זיכרון לסיפור כתונת הפסים של יוסף הצדיק והדם עליה. יום עצמאות שמח לכולם, שבת שלום ומבורך.